אני אישה שחורה. ומה הדבר הזה אומר? אני אישה ישראלית, מה הדבר הזה אומר? אני אישה יהודיה, ומה הדבר הזה אומר? ואני אישה כזאת, ואני אישה כזאת. בדרך זה הבנתי ששיעור, אני מורכבת מכל כך הרבה דברים, ובכלל, איך אמור להיות לי כוח לפעול בכל כך הרבה זירות במקביל? ג'אנט, אני בת 27 מבאר שבע, אני משוררת, ואני חברה מייסדת בקולקטיבית ארגון ומרחב לתרבות, אומנות והגות שחורה בארץ. אני את הפוליטיקה שלי התחלתי בכלל כשהתגייסתי לצבא. איפשהו שם הבנתי קודם כל את המעמד שלי. כאתיופית, כפריפריאלית. כשהשתחררתי משם, הלכתי לעבוד במרכז סיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית ואלימות. ושם הייתה הצלילה הכי גדולה שלי לתוך הזירה הפוליטית. אני חושבת ששם התחיל המאבק הפוליטי שלי וגם המאבק המגדרי שלי. פשוט יש מחירים הרבה יותר כבדים וגדולים שאני משלמת כרגע גם על הזהות שלי כאישה, וגם זו אישה שהיא קווירית, וגם על הזהות שלי כאישה שחורה. אני פעילה פוליטית מעצם זה שאני אני. אני יודעת כמה הדבר הזה מושתק בדרך כלל, אז זה כבר פעולה שהיא פוליטית, אני כותבת, אני מייצרת מרחבים, זאת אומרת, ההתנגדות שלי באה לידי ביטוי במלא צורות. מישהי שנקראת לאה איילו הזמינה אותי ועוד כמה נשים וגברים מדהימים להיפגש במסעדה אתיופית בתל אביב, תוך הצורך האישי שלה במרחב שחור שבו יכולה לבטא את הרעיונות והמחשבות שלה. הקבוצה הזאת הפכה להיות הדבר הכי מרפא עבורי. במקום שהבאתי אליו את השירה שלי, את הכתיבה שלי, טקסטים שעוררו בי השראה, ויכולתי להיות לא רק אישה שחורה, יכולתי להיות איזה סוג של אישה שאני רוצה להיות. יכולתי להיות קווירית בתוך המפגשים האלה, יכולתי להיות שמנה בתוך המפגשים האלה ולהרגיש בנוח לדבר על זה. יכולתי להיות בת למשפחה שבורה, ואחר כך בת למשפחה מדהימה, וכל סיפור היה לגיטימי בתוך הקבוצה הזאת. חשוב לנו להשאיר פה היסטוריה, חותמת, שהדבר הזה יישאר פה לעולם מעד. לאומנות, תרבות והגות שחורה בארץ. אנחנו מנסות לתת לזה מקום. יש אירועים שעוררו את השדה הפוליטית שבתוכי. ביניהם זה היה סולומון טקה, הסיפור האחרון שפירק אותי לגמרי. הוא בא אחרי רצף של אלימות בקצה שלה, פשוט מוטט את חוויית הביטחון שיש לי על הגוף שלי ועל הגוף של אנשים שאני אוהבת בחיים האלה. ובתוך הדבר הזה הבנו שהיינו צריכות להפסיק את המפגשים שלנו. בעצם היינו צריכים להיות חלק ממה שקורה עכשיו בשטח, כי השטח בער. הלב שלנו בער, הנשמה שלנו בערה. נכנסנו לאחד המצבים הכי טראומטיים שהיו בקהילה הזאת, המחאות האלה, הרצח הזה. הסיפור של סולומון טקה, אגב, הוא היה פתח לשיחה על סיפורים של מלא אנשים. הוא פתח את הסיפור של יוסף סלמסה, פתח את הסיפור של מישהו בשכונה לידי שלא שילם לנהג מונית, אז שוטרים ירו בו 30 ומשהו כדורים. הסיפור שלו זה סיפור של הרבה אנשים שטוענים שהם התאבדו, כשבעצם כולנו יודעים שהם סבלו מאלימות של שוטרים על הגוף שלהם. הבנו שאנחנו חייבות לעשות בעצם משהו שהוא הרבה יותר גדול, והזמנו אנשים להיפגש איתנו ויצרנו מגזין שנקרא גוף שחור. כי מה שכולנו הרגשנו באותה תקופה זה את הגוף השחור שלנו ואת החוויות הקשות שהגוף הזה עובר במרחב. היום כשאנחנו הדור החדש, אנחנו מבינים שיש פה שפה של שחורות. אנחנו מחוץ לכללי המשחק של אפריקה, אנחנו בעולם האירופאי, אנחנו בעולם מערבי הלבן. מבחינת התהליך שההורים שלנו עברו, הם חוו את השחורות על בשרם מהרגע שהם עלו לארץ, כן? היא
שלא הכירו ביהדות שלנו, וצמצמו ילודה לנשים שלנו באמצעות זריקות וכל מיני טיפולים שעשו להם בלי שהם מבינות מה קורה, ועשו מחקרים על הגוף שלנו, וזרקו את הדם שלנו, זאת אומרת, היו לא מעט סיפורים דרמטיים, ואני רוצה להרים פעם אחת, כי תמיד כזה הנרטיב הוא שהיינו נחמדים וחמודים. האימהות והאבות שלנו, דור שעלה לפה לפנינו, נלחם רצח כדי להיאבק במשטר, כדי להיאבק במערכת, נעזרו בכל מי שצריך. הסיפור שלהם פשוט לא מסופר, כי הנרטיב היה מאוד מאוד גזעני פה, הסיפור היה מאוד גזעני פה, התקשורת הייתה מאוד גזענית פה. יצרו אצלנו נרטיב של אנחנו טיפשים יותר, חלשים יותר, מוקים יותר, אדישים יותר, וצריך לעזור לנו כל הזמן, וכזה, לא, זה לא הסיפור שלי, זה לא הסיפור של אמא שלי, זה לא הסיפור של אבא שלי. זאת אומרת, הצורה שבה יצרו את איך שאני רואה את הבית שלי, את עצמי, והדבר הזה, הכלא התודעתי הזה, שלא מאפשר לי בכלל לפתח את עצמי כאישה, או כמאהבת, כאילו, לא יודעים לי להסתכל על דברים הרבה יותר עמוקים ומורכבים בי. אני כן חושבת שהכל קשור. כאילו, הכל קשור דרך הסיפור של אלימות. ויש קבוצות של מדוכאות יותר, חלשות יותר. אנחנו מנסות לעשות את החיבורים לעוד קהילות, לעוד קולות, לעוד אנשים. כי אני יודעת שברגע שהפלסטיני ישוחרר, זה בהכרח יגיד משהו על השחרור שלי. כשאני עושה מאבק בגזענות, כשאני עושה מאבק בהכרה בי, בשחרורות שלי, זה בהכרח ישליך על הפליט. כשאני אומרת שכיבוש של גוף הוא דבר לקוי, כיבוש של אדמה הוא דבר לקוי, זה בהכרח ישפיע על הפלסטיני. זה אנחנו עושות באונגוינג בתוך העבודה שלנו, בתוך הקולקטיב. אנחנו מחוברים לבלק לייבס מטר מתוך המקום של כזה. המאבק שהם עושים זה מאבק שלי. המאבק שלי זה מאבק שלכם. כאילו זה אוטומטי. וכשאנחנו ראינו את מה שקורה עם ג'ורג' פלויד, אנשים פה קרסו. אני ידעתי להרגיש את זה לגוף שלי. אני ידעתי להבין את החוויה הזאת. באופן טבעי לחלוטין, כאילו, זה החיים שלי. אקטיביזם מתוך העולם הזה, יצירה משותפת, כאילו, החיבורים הם טבעיים. כמו שאמרתי, אז אני שנה אהיה בפמיניזם, השנה אחר כך אני אהיה בשחורות, אחר כך אני אהיה בלהט"ביות, אחר כך אני אהיה בכיבוש, וזה רגע, אבל אני גם חיה תוך כדי. אני כאילו רוצה לנדוד. כאילו, אין לי תחושת בית בקרקע, באדמה. אנשים הם בית בשבילי, סיפורים מרכיבים אותי. אין לי אחזות במדינה הזאת. אין לי את זה.